שלום, תראו מה יצא, מילקי בטעם כיפקף ובטעם טוויסט. אז יש לנו כאן מילקי, וכמו שאתם רואים, מעדן חלב בטעם כיפקף עם קצפת, ומעדן חלב בטעם טוויסט עם קצפת. הם כבר הוציאו פעם מהדורה של פסק זמן שעדיין נשאר במדפים, ויצא גם של טורטית. נשים לכם קישור לסרטון הזה, שאני מאוד אהבתי את הפסק זמן. אז עכשיו נטעם את שני הטעמים האלה. מי שרוצה לקרוא פה. וכאן. פה גם יש. אוקיי. טוב, אז זה הכל, בוא נפתח. איך אני אוהבת ששומעים את הרעש הזה? טוויסט כאן קצת התערבב לי, אז נקווה שנצליח להרגיש את הטעם. אני במילקי הכי אוהבת את הקצפת, תמיד אני אוכלת אותה. כן, ממש התערבב. טוב, נראה. אז אני אזמין את הכפית החמודה שלי עם פרצוף, וניתן. כיפכף. שמריחים, יש לזה ריח של כיפכף. ממש אני מריחה את הוואפל ואת השוקולד. טוויסט. טוב, טעמתי את הטוויסט. לטוויסט יש טעם חזק של טוויסט. אני יותר אהבתי את הכיפכף. הכיפכף ממש ממש טעים. אז מבין כל הסדרת טעמים שהם הוציאו, הכי אהבתי את הפסק זמן ואת הכיפכף. ממש ממש טעים. וזה שקניתי לי עוד אחד. טוב, אז זה הכל, מקווה שנהנתם, תרשמו לערוץ, תעשו לייק ונתראה בסרטונים הבאים. ביי!